אלכס, תגיד עוד פעם, לא, תגיד עוד פעם, נו. מה אמרת, נו? נוב חמש. אני שמעתי, לא יודע מה. אני שמעתי, אלכס, הנה הוא אמר נוב חמש פריירים. מה, ככה אתם יושבים יאנו? אתה שמעת לא טוב, כי אלכס הוא שוטר מניאק. אני שוטר ואני גאה בזה. כן? מה, באמת? אני מג"בניק אחי, אני גאה בזה. תסתכל איך זה ממצוץ. יכול לעשות שים לב איך זה ואני ממצוץ. שם זין. אלכס, זהר, יש לו ארוך. הוא ירביץ לך. בוא לפה. אני השכן בה. מה אתה קשור לנוב חמש בכלל? אתה ערוץ 6. צמא, מה יש לך להגיד על זה? צמא, מה יש לך להגיד על זה? תראה לבעל המסריח הזה. עם הפרדי שלו, פרדי. הייתה לי כלבה פרדי. יאללה סע! תאמן. הנה, יוריק על הרצפה והוא מפתח בכלבה שלו. יאללה סע! וואי, כפרות, יש לי פוק, ברח לי פוק. ימן מלא פצע. אל תאיים עליי בסגן פלסטיק כי אני אשבור אותו נחוי. אשבור. שמוליק, תראה לו תקוונדו, נו. תקוונדו? הוא דקר אותך חזק. הוא נתן לך בדקירות. אני רוצה לראות מה ההודעה. מה יש לך להגיד על מה שסני אמר? זבולון מתבייש להגיע. יאללה, תקרא לזמן שלכם, בואו. תביא לו את הסנטר. איפה הוא? אתם לא מבינים מה הולך פה, מטורף פשוט. מי שאתה רואה יקרא לו שוב. שאני אלך, איזה מנהל. יואב! דברו, פג'לוות, ורמיו, סלאגה בלה. פידר נחון, גנדון. ירד את חוי הסוד. דברו, פג'לוות, ורמיו, סלאגה. יחידי נחון גנדון. מי זה יואב? נוב חמש כבוד. אבל אחי, אני שמעתי שנוב חמש, אני שמעתי שהוא אמר שנוב חמש זונות. נוב חמש זה אלופים בכל צה"ל. מה זק אמר? וואו, חבר'ה, תצביעו חבר'ה, אני לא יכול לשלוט. זק, מה אמרת לצלם? לא הבנתי. הנה נוב חמש. נו. הנה נוב חמש. והנה נוב חמש. זה זק החזק, אף אחד לא רוצה להתעסק איתו. איי. והנה אוגוסט 6 והנה אוגוסט 6. אני לא אוגוסט 6. אוגוסט 6. וואלה, אני בוא אוגוסט 5. אוגוסט 6. מרץ 6, אותו דבר. מרץ 6 אתה צייר. הנה. יאללה, כיס לעס. יום קרוב. תלקק לי את החור של התחת עם הלשון. חלאס עם האלימות, חבר'ה, peace and love. אתה רואה פה אלימות? peace and love. הנה הגאון זרק איזה משפט חד עוד לא הגעתי לזה. זה סימן בשבילי זיביר! חולה נפש. אוטיסט. חולה נפש. יואבי, אתה צריך לשאול פה במקומו. אני לא מקלל. כל החדר הזה אוכל חזיר. לא, אחי, עכשיו אוכלים פסטרמה ודפקושת שוקו. והעיקר שכולם מסתובבים עם כיפות, אה? הולכים לשלשל במוקר. מה זה בבוחן בהבנה אתה נקרא? כמו קטנועים אחי. לא, האמת, מחר יש לנו מבחן אחרון, והקורס תגרת המזדיין הזה נגמר, ואני שם זין על כולם. זקרס. אחרי זה הוא ישן חצי שנה. אחרי זה הוא יעבוד בעבודה שהוא ירוויח בה 16. מציצות. ומיד הוא יתפטר. ואז אני לא זוכר מה הוא יעשה, תשאל אותו. ואז אני אשכב לישון עוד חודש שלם. אוקיי. אחרי שאני אתעורר אחרי חודש, אוקיי. אני הולך לשתות עוד חודש שלם. אוקיי. אני אתפוס סטלה. אוקיי. ואז יהיה לי תחילה. אף אחד מפחד מתעסק איתו. שתוק סמבה, שתוק. אתה איתי? אחרי שאני אתעורר אחרי חודש של סטלה, אני אלך לישון עוד חודש. זה זק דוב מהרות, אבל על הזמן יש לו שינת חורף.
אחרי... טוב, זה לא מודיר אותו. אחרי שנשאר עוד חודש, אני אמצא עבודה, שישלמו לי... משכורת כמה זמן משהו הוראה, ואז אני אזכה ב... כן אחי, סבבה, זהו. יאללה שטור. יאללה סע. אברהם, גרוזין, מה יש לך להגיד על כל מיני מסלה? גרוזיני אני. הוא קורא גרוזיני. הוא עיראקי, הוא עיראקי אחי, חשבתי גרוזיני. באמת? יש לו פנים של גרוזין אחי, ואמא. אז אני מבקש סליחה. עיראק. רספקט נגר. נו. שקט. כן אלכס. אוי, יורד שלג. שקט. כולם. יום הולדת. היום יום הולדת, לחזיר, היום יום הולדת, ננזיר, חג לשמח, וזר לפורח, וכושלים. ננסי, מוזיק שלי, תביא אותה. הלו, ננסי. מה זה ננסי? זה שם של זה. יום הולדת שמח. תקשיבי, קורס תגת, אוהבים אותך, כפרה. שקט. סרי, מה יש לך להגיד? זהו, זה הכל סרי? הכי שמח. הוא ברח. עם הרבה חיוכים, עם הרבה שמחה, שזה יהיה יום הולדת הכי מוצלח בחיים שלך, והלוואי תזכי להרבה יום הולדת. חכי, אני חדש, זה ישראל, אבל אנחנו אוהבים אותה, כולם זה בסדר. Thank you for the gift. כיף על הכיף, זה בסדר. הופה! גשר! יאללה גשר! חכה, האקוויפר מתמלא. דה. אלק תסחי! אתה יודע מה לנו תסחי? אתה קם אחר? מהנדס! אוז' זקה גבר ושמוליק! זקה גבר! שנייה, ושמוליק מה יש לך להגיד? שחבל על הזמן! איזה ברט על המדרגות! איך הוא מצטבר? Peace and love, כפרה! תקרר! הנה יהודה חזר! הופה! הרקולס מגולני! יש לו חגורה שחורה, יהודה חגורה! יהודה, מראה חגורה, לא, זה לא תמונה אחי, זה סרטון. יאללה סע! הופה! נו, תראה סטרופטיז! יאללה! הרקולס! הופה, איזה חזק וחטוף! וואו אחי! זה הרקולס נכנס, מה יש לך כפרה? יאללה סע! תפסיק את זה כבר, תפסיק מיד. יאללה סע! מחר בסרטון כל שעה יאללה סע. מה עשיתי? יאללה סע שם לך זין. גם אני. כולם אמרתי, אין לך זין לשים עליי. הומו. איבר. הנה אלכסי ההומו. מנתניה. שנייה, הוויכוח של החיים, חבר'ה, הוויכוח של החיים, יאללה. אלכס אקשן. מפריונה האוכל זין בתחת. רק מסדרות שאוכל קסאמים בתחת. סבבה. אני גבר. אני גבר. תראה, חכה, תצלו מקרוב. הופה. תצא החוצה. צריך לשטוף פה. אני רוצה גם אלכס! הנה אלכס! אתה עושה במקומי אבל רגע, אתה עושה שטוף עם דניאל במקומי זהו, כבר התחיל בלגן, אז אנחנו יוצאים לעזוב אתכם. לילה טוב חבר'ה.